אוקיי, אז מה קורה מאוד, אני פה באוצרות הנדיר, בכיף. אני משחק סטילה בריינות, ובא לכם את שתי את הבורביטו בנדיטו ואת הקרקע החשוב הזה, אז תעשו, שימו לייק וסאב והקטן מסודרים. אבל אל תלחצי על כלום, גם לא לקבות. ועכשיו אני הולך להיות פה בסרטון הנדיר הזה. לאיבנט הולך להיות מחר, אני עושה סרטון מחר. אני שם את הנוביני ביזניני הזה, אז מי שרוצה אותו שאני מוכר. חברים, אני הולך לקבל עוז קומבינציה נזמי שגם נבוא לו את זה. אני הולך להעביר את זה. בשמחה חברים, אני אוהב אתכם כמו המשפחה שלי. אתם בדרך כלל משפחה שלי. אתם אוהבים אותי, שימו לי סאב ולייק. איזה כמו שלי פה שחזרים פיתרים יעלום שהם מתברית לנו לקולות. מפה זה נראה לי מנהים קולות כי אנחנו מרימים את זה, אבל מפה זה פשוט רגיל. והבולביטו בנדיטו הולך להיות פה שלנו. וואי! זה הולך להיות שלכם. ואני הולך לקפוץ בכל מקום עכשיו אתם הולך להיות לא שימבנזיניס פיטריני במפה הבאה. אז יש לי שימבנזיניס פיטריני למישהו שיכול לעשות לי את האיבנט והוא יקבל את הבריינרות. אני מבטיח לכם חברים כי אני אוהב אתכם מכל הלב. רוצים להגיד שלום לאח שלי? נכון, אני אעשה פייס רביל לאח שלי הקטן, גילוי פנים לאח שלי, אבל בינתיים אתם רק אמורים להגיד לו שלום. כאילו יש לי כבר הייתם אוטומטית להגיד שלום ללייב. שלום. ותום לכל השותפים בבית. שלום. אוקיי, זה אח שלי הקטן, הוא אוהב אותנו. אז אם אתם אוהבים את אח שלי, שימו סאב. שימו לייק. וגם לייק. לייק לסרטון. אוי, רואים שלי. אוקיי, חברים, אני הולך 10 סטילה בריינות מחר, מהר, ב5 בבוקר כזה. אז אני הולך לפרסם את זה ב10 כזה, אז תכתבו כמה שאתם רוצים, אני פשוט במלון, לא יש לנו, קבעתי מלון, אני קניתי. המורים שלי קנו, אנחנו הגענו לחדר חדש, החדר הזה היה לה. טוב, אנחנו קופסים, ומחר אני הולך לעשות חברים כי אני אוהב אתכם מכל, ואני יכול בשנייה מאוד. זה פשוט קפץ מאוד. אני מעלה את זה. אז אנחנו הולכים לעשות את זה. אני מעלה את זה. סתום את הפה. אם אתה מעלה את זה, אני רואה אותך. אם אתה מעלה... הנה. תראה את הקטע הזה. שותפת עליי. גזוי, תמחוק את הסרטון. תראה. גזוי, תמחוק את הסרטון. אתה מה? אני שומר אותו לעצמי, אבל אני לא מעלה. לא, גזוי, תמחוק את זה. תמחוק. הנה, מחק. לא מחק. תצלם את עצמך, לא אותי. לא בא לי לעשות שום אפקט. הנה. לא בא לי. אני לא מראה אותך. לא בא לי, זול. אז איפה הכיסא הזה? let's go. אני לוחץ על כל הידיים שלי. טוב, ביי חברים, אני אוהב אתכם ונראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי. שו.